נדורים דף טס מאיפטו מסייעת לשמיה אוני בלט. די מישנה איזכת פירוש פונה דוגמה צויו דויס נדורים סבדגיה אדמנט אין דר שתי מישנה. ונדה כלל פונה מישנה איז אס כושר המנשן מח נשקי נדר זה מח נורא נדובי. ואין הנדר דה עכשש אז אל ניח של דבר ומת זה נגמורי. ווס דר חיליק צי שהנדר מתה נדובי איז נורמל בעקור מדחי לגור פושט. אז המנש זוג תרי אולי לו ואוי לו למושל. דוס איסת הנדר. Sie auf M zu bringen und auf vielleicht mal frisch, wenn sie es verloren wird, dann auf dem Ringen der Zweite. Und der Dove Itaic, der Chabton, der Beheime, er sagt, der Reis, so, Eulo, Thomas, wie verliert sich, darf nicht mehr in die Zweite. Der Koponi, bald, koschere Menschen, nicht neuder, wenn sich in der Loschen, wo es hat gesagt. Sog die Mischne, ke nidrei reshoim, no dar, ben nozir, u be korben, u be schwe. Ist der Meister daran, ist gleich, magdem die Gimorre, als sie meint zu sagen, also, eibot, die so, ke nidrei reshoim, harreini, und ein Nozir geht darin Belefonov, sag ich, als er wird, kein Nozir, sei Yad, mir vier Reusen er wird, als er mit Zong, ich sein, als er wie ihm, als wie der Mensch geht darin Belefonov. Die selbe Sache, Tomer sagt, kenidrei reshoim olai, und sie liegt da beheime Belefonov, sag ich, als er mit Zong, als ich bringe in ein Nether, die beheime. Ich bringe für Akroben. Die selbe Sache, Tomer, sie liegt für ihm Akikor, und er sagt, kenidrei reshoim eimenu, und wie die Gemorre lekzu, sheloi oichal, היא דסבורת הסקילו גזוקת השווה, אטוס נשטסן. הוא תומר אז אוי ואו אוב דם נדר, אוב די שווה, איזה חייב. אבל דוסי א' ולזו כנידרי רשויים. ועל רשויים, הסדר כל לידר. ובוס מנית רשויים, אני רשויים מנעפה לזכן? נין. נו, זה רשויים לעניין דם. וסיניש כנגות הזנח צומח הנדר, יבור סימח את הנדר, איזה ראש של עניין דם וסר איזנוידו. אוהבית הכזן הזו כנידרי קשירים, לא יאמר כלום. דהיינו. אפילו זו כנידרי קשירים ערי ניוס גיטרי ברנוזר. עוד הרולה אסלת הבאים אלפונוב, עוד הרי מנו שלא יריך להסיר את הקיק אלפונוב, זו גרח הסיגורניש גזוקת. ואני בעל מתורס נשמחן, איזה הכושר המחטוס נשט, איזה סגורניש גזוקת ברגע דבנט קשירים וניש רשויים. הוא הדין לקצודרן, תומר זו כנידווס רשויים אולי, מדעה לאנדר רויפנים, אותו גורניש גזוקת, ועל רשויים, זה עניין תקה ניש נוידה ונור נוידה, אבל תומר תקה אמרת נדו ונישקי נדר, איזה נישקי ראש של עניין דם. פיר טויז די מישנה, הוביד זה עניין כנידבו איסום, נודר בנוזיר ובקורבן. דהיינו, השטות זו כנידרי קשירים, אותה זו כנידווס קשירים, היסטורמר זו כנידווס קשירים הרייני, ונהנוזיר אוהב אלפונוב, זו הגי חזזה נוזו. לזה בזך תומר זו כנידווס קשירים אולי, ומסליק את הבאים אלפונוב, הסכילו כי זו כדר באים זה עניין הקורב נדובה. ובתא כזוג דרן, נראה שמנמת איך תדריתו רויפם פונה שבועה פונה קיקו, דודה מאמנוס נישט, אבל דודה כה, אפילו סקיקו מונח לפונוב, ונזו כנידווס קשירים, הימנו שלא יויכל, יסגור נש גזוקת, ועל השבועה מאחן כמו נשקין כושר המנשן. אי זוג דרן מתגעתם דפחס, אס המצווה לשובה, צוזח מזר הזה איפה דבר המצווה, דו סאלס, עזב את מי שנסי וחייב, סא המצווה. עידו, סייס איש כנדו ויצרחון תנם את השבועה לזירוז הנפשיו, מה שאין כנזר וסימות הרופם, אז שוורם עובדם, דוס, הכושר המנש מחטוס קיימונישט. שתל צחית סברן, דרכיל איץ ישן נדר מתה נדו ופס נור בעקוב, או בנזירוס, ווס פסת הנדר עוד הר הנדו ו. נוזר פס נור אינו איפם, ענם צחון תצזיין הנוזר. זוג דרן, הדרכיל איץ ישן נדר מתה נדו ויסתק הרי זו צערי אולי, או באמס דרכיל איז אינוי בו לגמרי בנית וסליב. אני לא צריך לומר שאת דיבאי מעין ארנט, עזוק את הדוזן הקורב, עזוק את חברינגן הקורב. מה שאין כאן האמן שחפת שלו נבאים, עזוק את הרי זו, זה פמל אז המחתו שם בנית וס נפשוי, זה למייסים, זה למי רצויים. ומילא, עידו סידרי כרחילי, כונדר חיליק את הכדובה בנוזי ריכת. ורסי מרדן איזירוס מיטה גוטה כבונה, עזה עזה חרוב צחן לדובה, דו סמכת הכושר המנש בדרך כלל. מה שאין כן אין לו סמך, תניזירוס ניש בניריכטיק הכבונה, דוס איסטה כהנדר, ונדוס ניש כינגות הזר, דוס הדרך פוני רשויים. ומאז זה נגמור הדוגמה פונה כושר אבק צובר הנוזיר, פוני מייסר פונשי מן הצדיק. זוג דגמורה, מירום שמפתאיץ' דיגנצה מישנה, לפי דגמורה בדרם רנקט, או בדגמורה פטום פונוניב, אבו שתית, כנידרי רשויים, עברת על הזכן, ודיל מוחק כומר, כנידרי רשויים לא ינדרנה, יכניש מח הנדר. אומר שמואל, סרצה בואי אמר כנידרי רשויים ערייני, עוד כנידרי רשויים אולי, עוד כנידרי רשויים הימנו, ואימנו. איז ערייני תאית שיר בנזירוס, אולי תאית שיר בקורבן, הימנו תאית שיר בשווה. זה לימו ערייני מן נזירוס, ורזוקת, דיל מערייני בתייניס קורמה. ולמייסב, בלייבת הסודיים שאימו יחיחויס, ומצגיעת גילנות, השמואל זאת דיים שמחיחויס להביא יודיים.
אין תפת לגמור אמר שמואל כשאויו נוזיר אוי ולפונו וידנץ מרזוק את הרייני לסדיים הוא הכריחו את הזמינת כסוזון הרייני הנוזיר הזה הביאים. אז למה הסדרם רייני את הגמור הקידוש נשתית אז גית הריבר הנוזיר לפונו ולזוק את הרייני עליין ואותו שאין דה הנוזיר יבודף מן צוקומן צודם וסוק כנדרי רשויים זוג דרן אינו חנמי הרי נעלין ואת ערכת הנוזר אמר נוזר ולפונוב לא דימישנה חפטוסון צוזוגן אז אפילו הנוזר ולפונוב ויפלה זוגת כנדרי קשיירים הרייני איז גורניש ועל כושר אמן שמח נשנות המזוג כנדרי רשויים הרייני הוא הדין הזוג גורניש נוע הרייני ואת ערכת הנוזר זוג דגימור רבו זוג אמיר אימנו מיד בשבועה פבוסת הכב ושליקת הקיקו לפונוב ורזוגת דיל מאימנו דאכין לקומה מרמל מכם פתאית שנזמין צו השבוע תציאו אסן ומכן זו השבוע תוס נשתסן, סודיים שהם הכריחו ששמוע אליהן אל תוכס נשקי ידיים. אומרו ודומר אימנו שלא יויכל. פרק דגימור יוחם מי לאמם רטרקלור גזוק, זה גמור מה לתאמו אלוהי מה פיקשו מפרום מדבות שו את הנש גזוק, זאת אומרת נור כנדרי רשויים אימנו שלא יויכל. קומש מלונה דין עשה יד לשבוע ממילא אפילו לזוק נדר נדר כדח פתאית שלך תמול שבוע, ופתאית שלך זמית ששוורנצ נשתסן פונדם קיקו. ווסר מגלנטי למישנה, כנדרי קשיירים, לא יום הכלום. כנד וויסו, ואותיו נודר וכולו. זה מתקה חיליקס ושנה הנדר מתנדובי. זה לימור, מן תנא דשונה לי בין נדר לנדובי. אז הנדר נשקין גוט אזך צומחו, ונדובי זיה גוט אזך, לימל לא ירב מאיר, ולא ירב יהודה. דתניה, דימחלי כסגית ערוף, אוף צווי פסוקים אין קוילס. תראה שאתה פוסק שתית הזה, כאשר תידו נדר ללויקים, אל תאכל לשלמוי כאין חיפץ בקסילים. אס אשר תידור שלם. דקום מדי כפוסיק, טויב אשר לא תידור מי שתידור ולא יישא שלם. איזה פסוק עם רדן דופן דרי סורטן מנשן. מרד פונינר ועושר איז נוידר ומשלם. מרד פונינר ואינה משלם. ומרד פונינר ועושר איז אינה נוידר כלל. דינגז על איתנו עם רמי מתרבי יודה וריז בסר. ידעת הנקם רמי הזוג תזי. טויב אשר לתידור וגוימו. טויב מזה פונה נוידר ומשלם ומזה פונה נוידר וסיינה משלם, יזבס הפונדי ביד אינר שאינו נוידר כל עיקר דיבר רביון. ארתה איזה פוסק הזה. טויב אשר לא יתידר. סיבס הדר מנג' וסר איזניש נוידר, פונדר נוידר משלם וסדמנט נפרדיק הפוסק. פבוסת כה, יזבס עצניש נוידר זה מי שתידר ולא יתשלם. ולאף שס תפגס נס נשול, פרפרת כה, יזבס עצניש אז בכלל ניש נוידר זה. אז איתה איזה רמיון. רבי יהודה אמר, טויב מזה ומזה. סיבס פונה נוידר ואינה משלם, עודר פונינר ועושה בכלל ניש נוידר, עבר סיבס פון בידן, אין עושה נוידר ומשלם. נושא יש על הפוסים אין צזון הזה, איסה אשר תידר שלם, דוסי די בסטזך. טויב אשר לא יתידר, מי שתידר ולא יתשלם, או בתור מדוגי סול, זה עבד את דוסי סיבסו. פרק צחקה של זוג דרן, דוס דו דו פוסיק מזוגן, הסיבס עצו בכלל נשמח הנדר, ויצומח הנדר ונשול. זוג דרניו, מדיקן תום אהבה מיני, אבישה סמן שיז נוידר, אוטר פססחוס, שפטר תפגס, נרזנן הסגיבון, אוטר דמסחר זיינו, קום דר פוסק זוג נין דגן ססחר, איני בישה סנדר, בישה סנצון דם נדר, ומילא, איז תום אתה כדו מין ססקן זיינס אנדן נשול, איז בסר מר בכלל נשקי נדר, או בתום הריינר מחת הנדר נוצולט, הוועד ידוס די בסטי. איץ תפשתי די גימורי, אז סי רבי לסי רבי אז הנגורניש מחלק, צביש נהנדם תהנדובי. וסיס רב יהודה זוג תוך כלור, אז אפילו הנדר, איז גוט, אי מצולט. רב מאיר וסוג תסין איש גוט, איז הראת כבה הנדר, או בדגמות של שתנו עדים בנדובה. ולעניש, תודדת שטיין, אז נור בסופונה לימן, איזה נוידה ומשלם. אין תפה דגמור אין צווי וגן וצפה אין תפה נמישנה. אין וגן נמישנה איז רב מאיר, ונצווי תווק מזה נקומן לקרשיר, הנמישנה איז רב יהודה. ידרון שתווי גיזה אפילו תאמון זה מישנה רב מאיר, כי קומה רב מאיר בנדר. בנדר יזבס עצו בכלל נשמחן ויצומח ונצול. בנדו ולא יקומה. איפה עוז דמנט מנוס ניש ולפוס יקרת מאופן נדורים, ניש ונדובס. פרק דגימור וקוטוני דמישנה, כנדבוי סומפוני צדיקים, פוני קשיירים, יזנודר בנו זירו בקורב. זה מנס כושר מאחי יוהן נדו. יסכן סינשונג אני מישה זרמיו. אין פרק דגימור את ני, נודה לפתק הפרכת נמישנה, כנדבוי סום יזנודב בנו זירו בקורב. ברנק דרם פוזני רבס הבאמס די קשה, עוד נשוטון, בידם ודמישני של רמייר. נוסתם הזה, דמישני של אכסויסו. דמישני תואב תוכון, אז כושר המח נשכני דורים, משפט הזאת מכנית וויסום נודר. אינו חנאמה, מוזיקן ספרינג פארד המייכת, נופריות, שטות מנהבי גבי במגי דמישני, וניצר שטות מזרח תקוף לא שנה מישני, דרן דלינגי טען דגנג. זוג דגימורים, מה ישנה נוידה דלוי?
פרוס אלטר קרמי טייצ'ים פוסיק אז הנדר נשקינג גוטה זך דילם אוסר בלדית הקולה. הנמצא חונטר הנדר ושפטר תוס נשברינגן עד פגסן צאוס מחן ונוטוי וזיין נדו ונעם אלוי דילם אוסר בלדית הקולה אפילה הנמדי ביימר אשר מקדיש או ברשת אור אספה זמלן צאוס ברינגן ונעזו עיוור או בלטח או תומר פזמל צח מרביד רי רגולים אין תפדיגי מורה וניתה כנדו ויגוד נשנה לו יפנים נור כהילל הזוקן נתני, אומרו על הילל הזוקן שלא ימוע על אודום בו אילו סוי כל יום בו נאמר למן שמקדיש אוי לו כן הרוי סקומן עמול את הכל להזיין את הסניצן הטוב הזה מהילה בזיין אוי לו בזיין הקורבון נסיכם משוונקי מהילה פבוס ועל מביאו כשיחול לעזורי נשמע משאין דה עזורי המתון שטרן בגרחול בעזורי נור בדיטרופון דה עזורי הוא מקדישו וגלייך נמטר הרעין וסוי מחלו ושויך תנשתו כנצייט זה עובר ידע מעילה ובתקי דווקא נדו וזוגן דרישוינים הנדות נשגימך תפיל נשתזה אויפן ושמו זה את שטרבם, זה את פוסל ונרבנגן הצוויתה ונות נכשלו ואום פרפר תגמך נדו ומה משגלייך פר המעקר זיין יזמי מילה דוס רפן נדים ישנה הסתור מהערות הבאים ובסישתי תלם דה עזורי ולזו כניד וסקשירים יזדן שמאל זוגך תקה הסאגות הנדו ובל כושר ברגן תקה נון צודי עזור וזה נמקדיש, אז יביא לעזוק עוד גמחת. זה נימור עוד ניחה נדו ודה קורבונס. נדו ודה נזירוס מהיקה למימה, בנזירוס יזל מול דזל ברשש, אז עוד ניח שלוור. זוג די גימור, אז אם עוד אמנתי לי משנה. הסימן צרתה כבוס איזה עם התור אינדי נזירוס, כשימן הצדיק סובה לו מקטו הסדרן. נתני, אומר שימן הצדיק, אגמי אופן ניקויאני גדולים, מיום מאי לא יאכלתי אושום נוזיר תומי. הנוזיר וסימית נזירוס התומי גיבור, איז במס, איז גייט אבק, עד שגיצל את המוש של 20 תקף נדרייסיק, איז אלץ גייט אבק, אדם רגן האושום, מושפט הרפטור נוח המול דיגנצה דרייסיק, תקף נזירוס לחתחילה. עוד תקים משבול טסטן דם אושום, אלו איכות, המול תיו יגס, נעים מולים על המייסה, ועושה גמני מייסה. פעמה חז, בעוד דומך עוד נוזיר מן הדורם. פון דורם זה התפנות ישראל, וראי סיף שהוא יפה עיניים, וטויב רוי, השן הרבוכו, וקבוצוי סוב סדורס לתלתה למות גור שנאו, אמרתי לי, בני, מה רואיסו לאשכיס אס אורחו זה ענוי. ווסה חונטו גם נזירוס וסה נוזיר, נור ונרנדיק די נזירוס, דף המגלה זה נאו. אומר לי, רויה אויסי לאבו בירחו מן הפסטח. הולכתי למעלו ישמיים מן המיון. ונסתכלתי בבבוי שלי, חויקוקתי נבאסר, שפיגלצח, או בגזן מיין פונים. חויזן בנשן האשן הבוחר, ופוחז אולי יצרי וביקש לתורדני מן אוילום. פוחז זוג דרן מלושם פוחז כמיים מיר או ממר גוון צרגיוק צומיר תויר זה איפה נוילום אבא לילך החמר הנה היא בוי לומה זה גן אורדי טייבס אמרתי לו איפה יצר אורי רושי לא מעט המסגה בוי לום שאינו שלחו מדבוס מתנגוף במישהו עושי לו עשריבה וסולי אבוידו סלוש אופנה שווי שהגליך חול השמיים ויקר מחת תגלח עצי שם שמיים אמנן צחון תרן נזירוס נוסוף דנזירוס דף מגלי ארזן אבל למעשה אימית נזר ניתמו גיבור, אותה גדב גברינגן הרושום, משפט הנוחם על ציל, אותה דה רושום גיגס. זוג שמן הצדיק מיד עומדתי ונשקתי על רושי, אמרתי לו, בני, כמויכו וזימח עלי שם שמיים, ערבו נויזרי נזירוס בישראל. הולך הכוס ואומר, איש כי יף לי לינדון נדר נוזר לעזר להשם, אז אמר דה נזירוס לשם שמיים. מה סקיף לו רב, מה אני? מה ישנה אושום נוזר תומד דלו יוכל? דה עושה על חטא, סיכום דוחה חטא עשר ניתמו גיבור. וסיפסני שאתה חושב אמן ג'ולסנה קומס קום תפחת איזה בזה כל השומס נעמלו אלי יחול דל חטוס ועל השומס קום תפחת סזינד אומר לרבי יוינה אינו טיימי כשאין טוין ונאמן ג'וויל צ'ובטון אוף זיין אבירס נו יזרין יסקדי צח מחפה זיין מחתר הנזירוס וכשאין מטעם לעבור תומי מיתני נזירוס ורוב בן אלי ימי נזירוס הצחון דל מדרעי סיקטג אם מיתן ואותו תומי ואותו ספוף ציקטג למושל מסחרתים בו אמפני נזירוס ונמצאו מבין חול לעזורי איז לאו דווקא חול לעזור איזו גדרן. וכוזמה מגיית נשאה חוכם וממחת החרוטה, איז דנזירוס איסקאיים ודקורוב מזכויבו. נוסי כהן חול. ומבלד, סיין כבונוסם רצויו, איז ארדקור מני נשרוצוי. פרפרת נשגבול תסם פניקור בונס. ובדר מן שיקום פונדורם, הופ מני שמירה אז תורתום הגיבורון את החרוטום. ועד געת הזה הגוטה כבון איז ענן סעדה את נשחרוטום. ממי לדוס מן תמוסק ונדובה בנוזיר, תעקב וסמכתס מתנגנס נארץ נזה בידי מייסה. זו די גמור אי אוכל עמות מאיר הזאת חרות אימיתן, אפילו נוזר טויר נאמה, או צחונת מצוון הנוזר, אימיתן ואותם נימה, שרות חרות, איזה רכת נשתס נדה מושום. הוא היה סייך שקינגות הזך, זו די גמור נוזר טור לוי. דעמו די עומד נפשי די יוכל לינדו, ענם צחונת עד רי סיקטג, או צריך גרח נתחקן שתי נדם רי סיקטג. מה שאין כן, אז צחונת עד רי סיקטג למושל. אימית זה אטומי גיבור, וסביבות פוף ציק זך ציק, דוסטלש גימנט לחתחילה. יזדור, כאן הרמות צוקו מנצח הרוטה.
דקו מדקר שבזה מדע השם לצווית רגע הגיני משנה, הסוגי דבר רבי יהודה, בזדו הזדפתס.